הנה הפזמון של לבחור נכון. עכשיו אני משדר מהאולפן שלי, והתווים כבר נמצאים באתר, לינק למטה. יד שמאל, יד ימין, סליחה. בסוף המנגינה של הפזמון זה התו האחרון שזה רה אמצעי פה בא בדיוק באותו זמן של החזרה לפתיחה. אז שמאל עובד ככה. אני מנגן בס, ואז אני מנגן את האקורד. נגיד זה סי במול, בי פלאט. אני עושה את זה בקצב של הטופים של השיר, זה ככה. אז ככה אני אעשה את זה לאט. אז זה מתחיל ב-B flat, ב-C במול. אז F. אז AM. אז B flat. GM. AM. נעשה אותם ביחד.